וחי, שהוא היה על הסוס. מה חשב? יש לכם חומר למחשבה. אז הוא אמר, זה גם שאלו את הרב, מה אתה אומר? הוא אומר, אשתי תיתן את התשובה. אז שאל את אשתו, מה אתה אומרת? היא אומרת, מרדכי חשב, מתי תיגמר הבדיחה הזאת, לוקחים אותי על סוס, רוצה לחזור, לפתוח את הגמרא, לפתוח את בית המדרש, ומספיק במשחק. אני אומר, זה פורים תוירה. מה חשב? אני אגיד לכם מה הוא חשב, למה? חז"ל אומרים שכל מה שמרדכי הגיע בשושן זה לפתור את בעיית המקדש. למה לא בונים מקדש? ברגע שהוא ראה את עצמו על הסוס, אמר הוא, מתחיל ונהפוך הוא. מה שאני רוצה עכשיו, רוצה לראות את המקדש בנוי, צריך גם כסף בשביל זה. וזה מה שהוא חשב, אז בשביל אמרו, תקף תתקבל את התוצאה, אחר כך ניתנה המן על העץ, ונתנו את כל הרכוש של המן למרדכי ואסתר. כתוב שנתנו את הכסף, חלק מהכסף, נתנו לבית המקדש. זה מה שהוא חשב, זה מה שאנחנו צריכים לחשוב. אז אם כן, נקווה ונתפלל שנזכה במהרה לראות, לבנות את המקדש, לראות את עם ישראל, קודם כל על הסוס, נפסיק לרדת, נפסיק ללכת כמו עמד אחרי חפוי ראש וממליך את כל המלכים האחרים, נהיה מלכים בארצנו ובבית מקדשנו. וכאן נברך את הברכה שאני רגיל לברך, 1-30 יום זכיתי בחסדי השם להגיע לכאן ביום השחרור.